רחובות, ערב טולפקה הקדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה ובכל מיני דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, קודם כל אנחנו נגיד שכל עברי התורה שאנחנו אומר פה היום, בבת השם, אנחנו נתחזק מהם וננסה לבוא ולחזק גם אחרים, יהיה לעילוי נשמתה של סטלה אסתר, בת ראיה ומיכאל, זכרונם לברכה. רוח השם תניחנה בגן עדן. היא וכל מועצת השבון עם מים, כל אחד מנסה ללכות וכן יהיה רצון לומר אמן, אמא של עודד הצדיק שלנו. אני רוצה בעזרת השם בשיעור הזה היום לדבר על אחד מהנושאים שמאפיינים את העם היהודי. ביותר אני חושב אפילו, יותר מכל עם אחר. השיעור הזה יהיה, אני אשתדל לא להאריך לכם ביותר מדי, אבל את הנקודה שבעזרת השם השם יתברך, יהיה איתי ואני אנסה לבוא ולהעביר לכם אותה, אני אשתדל לבוא ולתמצת ולקצר, שיהיה קצר וקולע, על מנת שאנשים ייצאו מפה, שאני משתדל מכל שיעור שלי, עם משהו לדרך. זאת אומרת, שהראש יבין במידה הזאת, אולי אני צריך לבוא אם לא לבוא ולחזק את עצמי, אז לבוא כמובן ולהשתנות בה. על מנת שהחיים שלי יראו הרבה יותר טובים, על מנת שהמשפחה שלי תקבל אותי, על מנת שהחברים שלי יקבלו אותי, על מנת שעם ישראל וכמובן הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא עד 120 פה לכולם יקבל אותי בעזרת השם בסבר פנים יפות. קהל קדוש, המצב כמו שאתם רואים אותו ברחבי המדינה הוא לא הכי נגיד המזהיר שיש. בוא נגיד שמפציצים אותנו מכל עבר, ואמרתי את זה בשיעור אולי בשלושה אפילו שלי האחרונים שדיברתי אותם, שהם לא יפסיקו לנסות לפגוע בנו עד שאנחנו נפסיק לפגוע אחד בשני. ברגע שככה גם אומרת הגמרא במסכת סוטה, ברגע שעם ישראל לא פוגעים אחד בחברו, אומות העולם לא מנסים לפגוע בהם. אבל שעם ישראל כל אחד בא ופוגע בחבר שלו ולא נותן לו את הכבוד הראוי לו, אומות העולם משמשים להם כראי. ואז פוגעים בעם ישראל חד ושלום, בגלל שאנחנו לא כיבדנו ולא נתנו את הכבוד המתאים לחבר שלנו. ובתחילת השיעור הזה אני רוצה בעזרת השם להפנות אתכם לגמרא, שאת ההתחלה שלה כולם יודעים, את האמצע שלה אולי גם, את הסוף לא בטוח שכולם יודעים אותו. זו גמרא שהיא מפורסמת מאוד ברחבי הש"ס, שהיא גם בדף שלה, גם בעמוד שלה עצמו היא מפורסמת. הגמרא במסכת שבת בדף למד ג' בעומר, שזה היום שבו רבי שמעון בר יוחאי יוצא מן המערה. זו גמרא שרבי שמעון בר יוחאי בעצמו נותן את ההתחלה, את האמצע ואת הסוף, את ההסבר שלה המהותי. מה זה בעצם להיות בן אדם יהודי, מה זה בעצם לבוא ולהודות לקדוש ברוך הוא, איך מודים לשם יתברך. הגמרא אומרת במסכת שבת בדף למד ג' ממשיך ללמד ד', שרבי שמעון יוצא מהמערה, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, הואיל והתרחש כניסה, הואיל והתרחש לי נס, איזיל איתקין מילטה, לך ואתקן איזה דבר. יש בן אדם עכשיו שקרא לו נס בחיים, איך הוא בא ומודה לקדוש ברוך הוא? אני רוצה לעשות משהו בשביל הציבור. זה יהיה הנחת רוח הכי גדולה לקדוש ברוך הוא. קרה לי איזה משהו, זכיתי באיזה שחייה, כל שכן השם הציל אותי ממוות, מה אומר רבי שמעון בר יוחאי? אני רוצה לעשות משהו לציבור. יש שם את המחלוקת בין רם ושמואל, אבל הוא אומר, למדתי את זה מיעקב אבינו. שמה היה עושה? ויבוא יעקב שלם מעיר שכם אשר בארץ כנען, בבוא מפדן ארם, ויחנה פני העיר, ואמר רב, כוונת הלשון, ויבוא יעקב שלם, שלם בגופו, שלם בממונו, שלם בתורתו. אומר רבי שמעון, אתה יודע ממי למדתי את זה? שאוהל והתרחש לי נס כזה גדול מיעקב אבינו. מה הוא עשה? ויחנה פני העיר, שעשה דברים של חנינה וטובה עבור העיר. רב אמר, מטבע תיקן להם יעקב. שמואל אמר, שווקים תיקן להם, שיוכלו לבוא ולסחור. רבי יוחנן אמר, מרחצאות תיקן להם. ומכל מקום למדנו שאם יראה לו נס, ראוי שיעשה כן טובה לאנשי מקומו. אמר, טוב, אז אני אלך לאנשי העיר, אני אשאל אותם.
מה לא בסדר בעיר שלכם, במה אני צריך לבוא ולעזור, מה לא בסדר בעיר שלכם, אולי אני יכול לבוא ולעזור. אמר להם, יש כזה מקום בעיר, רבי שמעון, יש מקום בעיר, זה העיר הזאתי, יש בה באמצע בית קברות, בית אלמין, שבמקום הזה רבנו, ספק תומה, ספק תארה, לא יודעים. ואני אגיד לך את האמת, בא אליו אחד מה... תכף הגמרא פה היא תגיד, שבא אליו אחד מהאנשים בעיר ואמר לו, ויתלו צהורה, ויש להם צער, למי? לכהנים, להקיף את כל בית העלמין כדי להגיע לאיזה מקום מסוים. אולי רבי שמעון, רבי, אולי תתיר לנו את הספק הזה. אולי תוציא אותנו מהספק הזה. לך תבדוק, אולי תתאר לנו אתה את הדרך. ככה אומרת הגמרא. שהרי הכהנים אסור להתאמה למת, ומקום זה, אף על פי שלא ברור שנגבר בו מת, חששו. אמר רבי שמעון, האם יש אדם היודע משהו, כאילו, יש פה מישהו שהוא מבוגר בשנים, שאני יכול לבוא ולשאול איתו? אמר לו, אומרת הגמרא, אמר להו סבא, יש פה איזה מישהו אחד, זקן, בוא ונשאל אותו. אמר לו, הזקן, כאן, אתה רואה? רבי, כאן בבית העלמין הזה, כאן קיצץ בן זכאי תרומוסים לתרומה. כלומר, בשוק הזה פעם זרה רבי יוחנן בן זכאי, שהוא עצמו היה כהן, תרומוסים של תרומה. הוא היה נכנס פה לבית העלמין הזה פה, אז מה זה אומר שהמקום פה? הוא טהור, הוא לא טמא. תבינו, אני לא סתם עושה לכם את ההקדמה הזאת, אני לא בן אדם שמעריך בגמרות, אני לא בן אדם כזה. אני רק רוצה לתת לכם נקודה שתבינו על מה אני הולך לדבר איתכם השיעור הזה. שהוא בעצמו היה כהן, תרומוסים של תרומה, בוודאי היה כאן מקום טהור. הלך רבי שמעון בר יוחאי, ציין את המקומות הטמאים, ציין את המקומות הטהורים, וככה רבי שמעון בר יוחאי טיהר את המקום לכהנים, וחסך מהם צער לעשות את העיקוף של מה? של בית העלמין. טוב, עד עכשיו הכל בסדר, נכון? תקשיבו טוב מה קורה עכשיו. אומרת הגמרא, אמר ההוא סבא, אותו זקן שהתחלנו, אתם זוכרים? מה זה ההוא סבא? זקן, ואין לנו זקן אלא מי שקנה חוכמה. ככה אומרת הגמרא, מי זה זקן? בן אדם שקנה חוכמה, דהיינו תלמיד חכם. אומרת הגמרא, ההוא סבא, בלג ובתי מאמר, אז תהיה רבי שמעון בן יוחאי את הקברות. מה הוא עשה? בסדר, הוא לא עשה כלום. תראו מה רבי שמעון בר יוחאי עונה לו, וזה המהות של השיעור שלנו. אומרת הגמרא, כעס רבי שמעון בר יוחאי ואמר לו, אלמלא היית עמנו במערה, אם היית איתי יום אחד במערה, ואפילו היית עמנו, לא נמנית עמנו. לא היית נמנה בין החברים שלי, אף פעם לא. למה? אתה לא יודע מה זה צער המערה. אני הייתי 13 שנה במערה, אתה לא יודע איזה צער אני עברתי, ואתה ככה לועג לי על זה שאני רוצה להטיב עם הציבור ולעשות להם נחת רוח ולכהנים שלא יעשו את כל העיקוף, איך אתה לועג לי בצורה כזאת? אמר לו, אתה גורם שתלמידי חכמים יבוזו. למה? שיגידו אינשי, יגידו אנשי העיר, תקשיבו טוב מה אומרת הגמרא. אומרת הגמרא, פרוצות מפרקסות זו לזו. וואלה ציפי, איזה אודם שמת היום, כולם יבואו אלייך. הגמרא אומרת את זה. ומייפת אותה, אומרת הגמרא. ועושה לה צמה ומייפת את חברה, אומרת. ומייפת את חברתה ועוזרת לה. תלמידי חכמים לא מפרגנים זה לזה. שמעתם? שמעתם מה הגמרא אומרת? אתה לא מפרגן לי? אתה חכם! אתה תלמיד חכם, אתה יודע מה עברתי, אתה יודע איזה קושי זה להיות בעל תורה בדור הזה, אתה יודע איזה דברים אני עברתי, אתה לא יודע מה עברתי, אתה לא מפרגן לי, יש לך עין צרה עליי. אומרת הגמרא, פרוצות מפרקסות זו לזו, מקלסות זו לזו, מחמיאות זו לזו, ואתה תלמיד חכם שיש בך תירה, אתה לא יודע לפרגן? קהל קדוש, אני רוצה להגיד לכם משהו. זה דבר שאני ארחיב עליו פה במהלך השיעור,
לא בהרבה זמן, אבל אני רוצה שתדעו לכם את זה, שאחד מהערכים הכי גדולים של העם היהודי, זה שיש לבן אדם עין טובה. ובשיעור הזה אתם תבינו, מי זה בן אדם שיש לו עין טובה, ומי זה בן אדם שיש לו עין רעה, וצריך להתרחק ממנו. אומרת הגמרא, אמר רבי יוסי בר ברבי ענאי, במסכת נדרים דף למד ח', לא ניתנה תורה למשה ולזרו, אלא למשה ולזרו, סליחה, שנאמר, כתוב לך, פסול לך, מה פסולתן שלך, אף, אומר, אף כתבן שלך. משה נהג טובת עין בעם ישראל, ועליו נאמר הכתוב, טוב עין, הוא יבורך. על מי זה נאמר? למה דווקא זה נאמר על משה רבנו גדול הנביאים? אומרת הגמרא, אתה יודע למה? בגלל שהיה לו עין טובה על עם ישראל. אתם יודעים איך נמדדת עין טובה של בן אדם? שהוא לא מדבר עליך. ואם הוא מדבר עליך, הוא מדבר עליך רק טוב, הוא אף פעם לא מדבר עליך רק. ועליו אומרת הגמרא, טוב עין הוא יבורך. יש רב מאוד קדוש בעם ישראל, קוראים לו מרן הבן איש חי, רבנו יוסף חיים. יש ספר עולה בבל, ספר שדווקא לא מזמן הוא יצא, כתוב שם דבר מדהים מפלא ופלא. מי זה היה הרב של הבן איש חי? יפה מאוד, ברוך אתה אדוני, אלוהים מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אתה יודע מה הוא כותב שם, הרב עבדאללה סומך, אתה יודע מה הוא כותב שם, הספר עולה בבל? שהרב עבדאללה סומך היה יושב בשיעורים של התלמיד שלו. שמעת פעם דבר כזה? אתה יודע למה? טוב עין. הוא לא מקנה, להפך, הוא שמח שיש לו כזה תלמיד. מה הוא עושה מרוב השמחה? אני אחזק אותו, אני אשב. אני אשב פה. אומרת הגמרא, תקשיבו טוב מה זה לשבת בשיעור של רב חד ושלום, ומה זה חד ושלום שאתה לא יושב, אתה מחליש את דעתו או שאתה מדבר עליו. תקלו מה הגמרא אומרת. אומרת הגמרא, זה גמרא במסכת ברכות, תקשיבו טוב. הגמרא אומרת ששמואל נפטר מן העולם. נפטר, עלה לשמיים, הגמרא שם דנה בזה. האם שם זה גמרא במסכת ברכות בדף י"ח, האם המתים יודעים על החיים? למי שמכיר את הגמרא הזאת, גמרא מאוד מאוד יפה. הגמרא עולה למעלה, שמואל עולה למעלה. הוא הלך לבדוק איפה הכסף של אבא שלו שהחביא. היתומים אמרו, שמואל לקח את כל הכסף, שמואל לקח את כל הכסף. הוא עולה למטיפתא של רקיע. את מי הוא רואה בחוץ? מחוץ למטיפתא, מחוץ לישיבה. אומרת הגמרא, את לוי. למה? למה הוא ראה אותו בחוץ? שכל אותם שנים הוא לא היה נכנס לשיעור של רב הפס, שהיה דורש, הוא היה ראש הישיבה, רב לוי היה מסתובב בחוץ, רב הפס היה רואה שהוא מסתובב בחוץ, היה מחליש את דעתו. למה הוא לא נכנס לשיעור שלי? למה הוא לא שומע אותי? מה, אני לא דורש טוב? מה, אני עושה טעויות? אומרת הגמרא, שהחליש את דעתו, ובגלל שהחליש את דעתו, לא נכנס למטיפתא של רקיעה. תראו מה זה הדבר הזה שנקרא חוסר פרגון. כמה חשוב שבן אדם ידע לפרגן. כמה חשוב שבן אדם ידע להגיד מילה טובה. כמה חשוב שבן אדם ייתן לך, ואתה תיתן לו הרגשה טובה, של לב. המילה הטובה הזאת, ההרגשה הטובה הזאת, שבן אדם בא ונותן לך, אתם לא יודעים, זה מחיה בן אדם. שבן אדם נותן לך מילה טובה, ויושב איתך ומדבר איתך, זה יותר טוב מאשר הוא הביא לך כסף, שאולי יתבזבז, ואוכל שעוד מעט חוץ מכבודכם, מכבוד המקום, יצא מהגוף, אבל מילה טובה שהבאת לבן אדם, זה החיה אותו. ואני רוצה לתת לכם איזה דוגמה. שגם את הדוגמה הזאת אולי אתם כן תכירו, אולי לא. הגמרא אומרת ככה, מסכת ברכות בדף זין, ואמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, גדולה שימושה יותר מלימודה. זה שבן אדם נמצא עם הרב כל היום, או חצי יום, ונמצא איתו ואוכל איתו ויושב איתו ואיתו בבית והוא לומד איתו, זה יותר טוב מאשר שהוא לומד ממנו. למה? את מי נתנו? איזה דוגמה נתנו? את מי? דווקא לא. את מי נתנו איזה דוגמה? את אליהו הנביא, ומי זה התלמיד שלו?
אלישע הנביא, יפה מאוד, שנאמר, פה אלישע בן שפט אשר יצק מים על ידי אליהו, למד לא נאמר על היצק, מלמד ששימושה יותר מלימודה. אני שאלתי את עצמי, תגיד לי, למה אנחנו דווקא את שניהם? לא חסר לנו תלמידים ורבנים, או תלמיד ורב, או תלמיד ונביא? זה לא חסר. יש בכל התורה. למה דווקא אותם נתנו דוגמה? בואו תקשיבו טוב. אלישע, אומרים חז"ל, יצא יותר גדול מאליהו הנביא. למה? איך זה יכול להיות? או, יפה מאוד. יפה מאוד, חזק אתה. בשפה שלנו, עשה יותר ניסים. למה? איך זה קרה שהוא עשה יותר ניסים ממנו? הוא אמר, אם תראה אותי עולה למען, אבל אם תראה את הרגע הזה שאני נעלם, יפה מאוד, יפה מאוד. זה קרה שנייה לפני שעולה למעלה. מה קרה? תקשיב טוב. ביקש ממנו אלישע הנביא למאליהו. בבקשה, אני מבקש ממך ברכה. איזה ברכה אתה רוצה? שנייה לפני שאתה הולך, הולך מפה. הרב, תברך אותי שאני אהיה פי שניים ממך. איזה ברכה. עכשיו מישהו אומר, מה, אתה תהיה יותר ממני? אומר, ואליהו הנביא אמר לו, והנה, פי שניים ברוחך אליי. מי ייתן? ואתה תהיה פי שתיים ממי? ממני. שמעתם מה זה רב ותלמיד? למה לקחו אותם? יש פרגון. יש מילה טובה. אני לא מסתכל עליך מלמעלה, להפך, שאתה עולה זה כאילו אני עולה. שאתה תצליח אלישע, יגידו אלישע, התלמיד של מי הוא? של אליהו הנביא. היום שאתה מסתכל על ילד, אתה רואה ילד טוב, מצליח וזה, ישר מי אתה שואל מה? מי זה מי? מי זה אבא שלו? איזה ילד? סוכריה. למה? שהתלמיד מצליח זה כאילו הרב מצליח. שהילד מצליח זה כאילו האבא מצליח. בידוע לנו, ככה אומרת הגמרא, אין רב מקנה לתלמידו, אין אבא מקנה לבנו. ואם ראית דבר כזה, דע לך יש שם משהו שהוא פסול. לא, אין דבר כזה בישראל. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו, שאחד הבחורים שאני אוהב אותם מאוד מאוד מאוד, הוא גילה לי את זה. הוא הראה לי את זה גם. רבי נחמן כזה, שאומרים לך, כף זכות, כף זכות, כף זכות, עשיתי שיעור שלם על זה, את מי דנים לכף זכות, את מי לא דנים לכף זכות, זה שיעור לזמן אחר. אבל רבי נחמן מלמד אותנו משהו בשבילנו לכל החיים, כי זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר על עצמו. תקשיבו טוב. אומר ליקוטי מוהר"ן, תנינה י"ז, דרך השם יתברך להביט על הטובות שעושים עם ישראל, ואף שנמצא בהם גם מישהו שאינו טוב, אינו מסתכל על זה הקדוש ברוך הוא. למה? שנאמר, לא הביט אבן ביעקב ולא עמל בישראל. השם אלוקיו עמו הוא תרועת מלך בו. מכל שכן שאסור לו להביט על חברו, אומר, מכל שכן שאסור לו להביט על חברו לרעה, למצוא בו דווקא מה שאינו טוב ולחפש בו פגמים בעבודת חברו. רק אדרבה, מחויב להביד רק על הטוב ולזה טובה גדולה. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אתה יודע, אני מסתכל על עם ישראל, אני לא רואה בו טוב. למה אתה מסתכל על עם ישראל, אתה רואה בהם רע? ומי אמר את הפסוק הזה? לא הביט אבן ביעקב. מי זה היה? מי אתה אמר את הפסוק הזה? בלעם. יפה. בלעם אמר את זה. אבל מה היה לבלעם? וישא משלו ויאמר נאום בלעם בנו באור ונאום הגבר סתום. מצאת מי יגיד את זה. זה שאל אותה עין הרע הכי גרוע על עם ישראל. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו שקשור אלינו פה. האנשים, הבני תורה, אני לפחות בעזרת השם יהיה בן תורה. עם ישראל. שהאנשים האלה ששומרי תורה ומצוות. בואו תבינו משהו. מה הגמרא אומרת? על בלעם הרשע. תקשיבו טוב. שלושה מלכים וארבעה אדיוטות אין להם חלק לעולם הבא. שלושה מלכים הם ירובעם, אחאב ומנשה. ארבעה אדיוטות מי הם? דואג, אחיתופל, גחזי ובלעם. מה זה אדיוטות? אדיוטות זה אנשים רגילים. הם לא אנשים כאלה רגילים. הם אנשים שאומרת הגמרא על דואג ואחיתופל בגמרא בחגיגה שידעו 800 הלכות של מגדל פורח באוויר.
מה זה הלכות של מגילה פורח באוויר? אין לנו מושג, זה לא מופיע בשולחן ערוך. מה זה? אומר הארי הקדוש, ידעו גלגולי נשמות. דואג ואחיתופל, מסתכלים על הבן אדם, יודעים מה אחורה שלו, מה הוא עשה, הכל, זה אנשים שהם לא רגילים. ואומרת הגמרא, אין להם חלק לעולם הבא. ולמה הגמרא מזכירה את בלעם? תקשיבו טוב. אומר רבי עובדיה מברטנורה, שלושה מלכים וארבע אדיוטות, אף על פי שגדולים וחכמים היו בתורה, אין להם חלק לעולם הבא. אבל הרב, מה שפותח את התורה בעולם הבא, את העולם הבא, זה התורה שבן אדם למד. בלעם היה בו הרבה תוירה. היה בו. כמו שהמשנה אומרת, כמו שרבי עובדיה מברטנורה אומר, אבל מה לא היה לו? מי שאין לו עין טובה על חבר שלו, סתום עין, נאום הגבר. מנענע לולב, קנה את רוק $500, בנה סוכה בידור, שלוש סוגות תפילין, הוא מניח גם בבית הרעבת, שלא יחשבו שהוא כזה גדול בתורה, זה הזוג הרביעי, אבל אין לו עין טובה על חבר שלו. מה זה שווה שאין לך עין טובה על חבר שלך? כשאתה מסתכל היום על בן אדם, ואתה לא שמח במה שיש לו, בואו תקשיבו. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, וגם הנה הוא יוצא לקראתך ורעך ושמחה בליבו. על מי זה דובר פה? על אהרון. שבוע שלם ויכוח של משה רבנו עם הקדוש ברוך הוא. שמע, תשלח נא ביד תשלח. עזוב אותי. תשלח במי שאתה רגיל לשלוח. מי זה? אהרון, עזוב אותי. שבוע הוא מתווכח איתו, אח שלי יותר גדול ממני. אני אומר לך, אתם רואים שמשה רבנו, הוא נענש על זה בסוף. הם התחלפו, הוא היה הכהן, זה נהיה לוי, למרות שזה היה צריך להיות הפוך על הוויכוח הזה. אבל אני אומר לך, מי מתאים? אמרו לו, תשמע, אני לא יכול. ורעך ושמחה בליבו. אומר רשי, שאתה סבור שיהיה מקפיד עליך, שאתה עולה לגדולה, משום כך זכה אהרון לעדי החושן הנתון על הלב. אתה יודע למה? לב טוב. הסתכל על אח שלו שמצליח בעין מה? עין טובה. תראו מאיזה מעלות בן אדם זוכה למי שיש לו עין טובה על חבר שלו. הוא לא צריך אפילו להגיד כלום, הוא רק חושב בלב. איזה כיף שחבר שלי מצליח. כל שכן אח שלי. כל שכן אח שלי. כי עד היום אנחנו סובלים, כך אומר רבי שוע בן לוי במדרש משלי. עד היום אנחנו סובלים בגלל אחים שכינו באח שלהם, עד היום. עד היום סבל נוראי שהקדוש ברוך הוא לא מעביר עליו עד היום הזה, שהאחים כינו ביוסף. ובאים, זה התחיל מקין והבל, ודאי. אבל עד היום, שלושה, אומר הנביא עמוס, על שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה, לא אשיבנו. מה זה לא אשיבנו? אין תשובה, חביבי. אתה יודע מה זה להגיד אין תשובה? לא אשיבנו על מה? על מוכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. שאחים מכרו את יוסף ויוסף בכה בבור ערום חוץ מכבודכם? על זה לא יוצא לי מהראש, אומר הקדוש ברוך הוא. זה כבר זהו, זה... אבל כשאתה מחמיא לאח שלך, כשאתה שמח בזה שאתה בא לאמא ועושה לה נחת רוח על הלב, אומר לה, תקשיבי, איך אני שמח שאח שלי הגדול ככה מצליח, ואתה רווק. התחתן, בנה משפחה, יש לו בית, יש לו זה. הקדוש ברוך הוא לא ישכח אותך על הדברים האלה שאתה אומר. אבל שאתה צר עין, תכף נראה מה אומר על זה הנביא. היום אתה לא יכול להחמיא לבן אדם. אתה לא יכול להחמיא לו. אתה יושב עם אנשים, עם חברים, אתה רוצה להגיד איזו מילה טובה על מישהו, אתה צריך לחשוב כבר. להחמיא, לא להגיד לשון הרע רבנו, להחמיא. קשה. אתה יודע מי הוא היה? אתה יודע מי היא הייתה? היום אתה רואה אותה, אתה חושב היא צדיקה, אתה לא יודע מי היא הייתה. זה עין צרה. זה עין רע שהתכוונו חז"ל. שבן אדם עושה למישהו, שהוא לא שמח שמישהו אחר מצליח. כי אין לו עין טובה. ועין טובה זה אחד מהתכונות של העם היהודי. אולי הכי חשוב שיש. גם שהולכים לבחור בן זוג, או בת זוג.
לפעמים עושים הרבה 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 טעויות. יצא את זה שיר עכשיו, אה? בנית לך מגדלים. על מישהו שהיה כתוב לו על החולצה מאחורה, כאן אסור לבנות. גבר גאפתן, גבר שהוא יאיר מדי, גבר שהוא שחצן מדי, גבר שהוא מסתכל על כולם, בגלל שהוא לא מצליח. אישה שמסתכלת על דברים שלא צריך להסתכל עליהם. אין כמו בן אדם שמסתכל רק על מה? על הדברים שלו. כי אסור לבנות על גבר שהוא בעל גאווה. כי אסור לבנות על אישה שהיא שחצנית מדי. כי אסור, יש כתובת על הקיר. כאן אסור לבנות, אל תבנה על זה. אם אתה רואה מידות לא טובות, אם אתה רואה תכונות לא טובות, אם אתה רואה חוסר כבוד, חוסר הערכה, חוסר פרגון, חוסר כיבוד הורים, תדע לך, הבן אדם הזה הוא בן אדם שהוא מסוכן. אבל הכתובת תמיד הייתה על הקיר, שכאן אסור לבנות. אתם יודעים שחז"ל לא דיברו על דברים הרבה על העולם הבא. נדבר על הגמרא, פשט גמרא. גם הקדוש ברוך הוא לא הזכיר את זה בתורה גם הקדושה. יש פה ושם כמה מקומות, בפשט אני מדבר, שמדברים על העולם הבא. אחד מהם זה הגמרא במסכת שבת, בדף למד א'. יש שם כמה שאלות שנתנו לנו ככה ספוילר. מה הולכים לשאול אותך שתעמוד לפני הקדוש ברוך הוא? איזה שאלות הולכים לשאול אותך? יפה, מה עוד? כבד הייתי לתורה, נסעת ונתת באמונה, יפה, מה עוד? יש 11 שאלות. עסקת ב... פריאה ורבייה. שמעת מה הוא אמר? שואלים בשמיים שאלה מאוד חשובה. האם המלכת את חברך עליך? האם גרמת לבן אדם שעומד מולך להרגיש כאילו הוא יותר ממך ואתה פחות ממנו? האם נתת לו הרגשה טובה שהוא טוב ואתה קצת פחות? או בדיוק הפוך, נתת לו הרגשה שאתה מעליו ואתה מבין ואתה יודע ואני ואני ואני. איזה כיף זה שבן אדם שהוא נכנס, אתה אומר איזה יופי שהוא בא, איזה כיף שהבן אדם הזה בא. הוא לא כל שנייה מדבר על מה שהוא עשה, הוא מדבר על מה שאנשים אחרים עושים, וטוב! אין אני ואני ואני. יש אנשים שיודעים, אפרגן, ותדעו לכם שמי שמפרגן, זה לא סתם, זה בן אדם שמעריך ימים. מי שיודע לתת את המילה הטובה, זה בן אדם שהקדוש ברוך הוא מעריך את ימיו ושנותיו. אתה יודע למה? כי אתה הערכת חיים של מישהו אחר. אתה נתת לו מילה טובה, הערכת לו, החיית אותו, הקדוש ברוך הוא משלם לך כנגד אותה מידה. אותו דבר. אני אומר את זה בהרבה שיעורים. מי שרוצה לראות את הקדוש ברוך הוא בהופעה חיה, שיראה אותו. זה מידה כנגד מידה. זה הכי טוב שיש לשם יתברך. כמה חשוב המילה טובה הזאת. לפעמים, למי שפונה אליי, ואני הרבה לא מתעסק בזה, אבל שאני שואל, גבר, אישה, בעל ואישה כמובן, אומר, תשאל כל אישה, מה היא מעדיפה כל בוקר? כוס נס למיטה, כוס נס למיטה, או מילה טובה שבא להגיד לה. הנה יש פה נשים. מה אישה מעדיפה? שניהם. בסימוגה. לא. לא, אני לא שומע, סליחה. נס או מילה טובה? שניהם. לא, נס או מילה טובה? תגידי את האמת. לא, המילה טובה היא נס. המילה טובה היא נס. תגידי את האמת. מילה טובה, יפה מאוד. מילה טובה, את יודעת למה? כי רוב רובם של אנשים יגידו מילה טובה. את יודעת למה? כי זה צורך של אישה. תשאלי גבר מה הוא מעדיף? נס, למה? הביאה לי נס למיטה, את ממליכה אותי. את עושה לי המלכה. זה הצורך של הגבר. שאת נותן לו את הצורך שלו, והוא נותן לך את הצורך שלך, שזה מילה טובה, ואת ממליכה אותו, כי הוא לא מחפש מילים טובות. זה לא הצורך שלו. יש הרבה דרשנים או רבנים שאומרים, אישה מחפשת כבוד, אישה לא מחפשת כבוד. אני אומר את זה מול המצלמות גם. אישה לא מחפשת כבוד, אישה מחפשת פרגונים ומילים טובות. מי מחפש כבוד? גבר.
יפה מאוד, הנה. כמה אתה שתהיה בריא? בלי עין הרע. בגבורות. שלוש. 22. בגבורות, 70 שנה, רובם עמל ועוול. יפה מאוד. תגיד לי, אתה השתבח שמולד הכי מבוגר פה. שתהיה בריא בעזרת השם. תגיד לי, במרוצת השנים, גבר, מה הוא מחפש? הכי הרבה. כבוד או מילים טובות? מילים טובות. יותר מכבוד? יש, תלוי איזה גבר. נכון. אם זה טריפוליטאי, אז הוא אוהב כבוד. ומה אתה? ומה אתה? השכונה הזאת עדנה אותו בשנים. האמת שזה התורה אומרת את זה. גבר מחפש כבוד. גבר מחפש שיכבדו אותו ושימליכו אותו. אישה מחפשת מילים טובות. למה? כי אם תיקח לגבר את הכבוד שלו ואת הכבריות שלו, לקחת לו הכל. אם לא פרגנת לו, אולי לא קרה כלום, אולי כן. אבל אם לקחת לגבר את הגבריות, לקחת לו את הכל. שאישה אומרת לגבר, אתה לא גבר, אתה כלום, אתה לא יודע לפרנס, אתה לא יודע מה שהגבר יודע לעשות, אתה לא יודע לעשות, אתה לא זה, זהו, הרקת אותו. לא הרס לעצמך לניסויים, הרס לו גם את כל החיים. אבל ברגע שאישה אומרת לגבר את מה שהוא צריך לשמוע, שהוא נכנס הבית, היא אומרת לו, בונה איזה גבר, גבר, אתה ישר הולך למראה, מסתכל על הבלורית שכבר אין לו, וואלה, מה שאני גבר, מפרגנת לו ליד החברות, מפרגנת לו ליד המשפחה, מרימה אותו, ממליכה אותו, אני מבטיח לכם שרוב רובם של אנשים, לגבר כזה לא יחסר כלום. איפה יש אישה כזאת? וואלה, יש, רבנו. וואלה, יש, רבנו, תאמין לי, יש. יש. אותו דבר גם גבר, שהוא נותן לה את המילים הנכונות, בזמן הנכון, והוא יודע איך יום אחד אמר לי הרב, אין גבר שאין לו שעה. אין גבר שאין לו שעה שיודע להיות בטוב עם אשתו. אין כזה דבר. ואם אין כזה דבר, תדע לך, הזוגיות שם היא לא משהו. כי מילים טובות מחפרות על הרבה הרבה דברים שאינם. זה הצורך של אישה, פרגון, אהדה ועין טובה. אומרת הגמרא במסכת סודה דף למד חן, מניין שאפילו עופות מכירים בצרי עין, הציפורים אפילו, היונים, אומר רשי, לא אוכלים משלהם, מישהו צר עין. רשי כותב את זה. הוקים להם את הלחם של שבת, כל היונים הולכים, באים מעורבים, אוכלים משלו. למה? אפילו החיות לא עלינו רואות במישהו שיש בו צרות עין. תראו כמה הדבר הזה ניכר. אבותיי, אם יש לך חבר שהוא כישרוני יותר ממך, מצליח יותר ממך, עשיר יותר ממך, זכה לאישה יותר טובה, פרגן לו. פרגן לו. אל תהיה צר עין אליו. היית רוצה לו שכל המעלות האלה יהיו אצלך, אל תאכל את עצמך. זה מה שאני אומר ללא מעט אנשים. אבל אומרת הגמרא שלצערנו הרב גם באנשים ששומרי תורה ומצוות מתיימרים לשמור תורה ומצוות, אומרת הגמרא שזה נדבק בהם. ואין פורענות באה לעולם אלא בזמן שהרשעים בעולם, ואינה מתחילה אלא מן הצדיקים. אתה יודע מאיפה זה מתחיל שאין פרגון? באנשים שהם שומרי תורה ומצוות. אבל איך זה יכול להיות? נכון. כי הם אלה שנותנים את הדוגמה האישית. ממילא שרואים שרף כזה מלכלך על רף כזה, וזה מדבר על זה, והבנסת הזה לא בסדר עם הבנסת הזה, וזה מלכלך על זה, והוא מלכלך על זה, מה אתה מצפה שאותם האנשים שלא שומרי תורה ומצוות הרחוקים, אתה רוצה שהם יפרגנו? אין דבר כזה. הכל מתחיל מאיפה? אומרת הגמרא, מהאנשים ששומרי תורה ומצוות. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה כמו ששאלתי אתכם כבר. תגידו לי, יש לי שאלה. האם מצאתם בכל הגמרא כולה, גם במדרשים, גם בזוהר, שרבי עקיבא מדבר על התלמידים שלו שעבדו לו 24,000? הוא מדבר עליהם? לא. יש גמרא שזה מופיע שמה, וזהו. יותר הגמרא כבר לא מדברת על זה. מגבר את אנטיפרס, שנעבדו לרבי עקיבא, עבדו מן העולם 24,000 תלמידים, 12,000 זוגים. נכון? אני מצאתי שרבי עקיבא מדבר על התלמידים שלו. תקשיבו טוב גם למקור. מדרש רבה, קהלת רבה, פרק י' א', הלכה ה'. ורבי עקיבא אומר, 12,000 תלמידים היו לי,
מגבד ועד אנטיפרס, וכולם מתו בחיי, בין פסח לעצרת. ואומרת, ושם הוא אומר, והעמידו לי שבעה וכולי, ואותם מתו, אותם התלמידים, מפני שהייתה עיניהם צרה בתורה של זה. שמעתם? מה רבי עקיבא הרב שלהם אמר? תגיד לי, אתה יודע למה הם נפטרו מן העולם? בגלל שחבר שלו לא שמח בתורה של החבר שלו השני. הייתה לו עין צרה שהחבר שלו. תלמידים של רבי עקיבא. שמעתם מה רבי עקיבא אומר? אתה יודע למה הם נפטרו? עזוב, יגידו לך כל מיני שער הגלגולים, זה נכון, זה יפה, זה פצצה. אומר את זה הרב שלהם, אתה יודע למה הם מתו? עין צרה. שיש עין צרה, מביא חורבן. שאתה לא שמח שאתה רואה שחבר שלך מצליח. עכשיו בואו תקשיבו מי זה אוהב השם באמת. בואו תקשיבו, אני רוצה שתקחו אתכם את זה לכל החיים, זה אחד מרבותינו הראשונים פה מדבר. רבנו יונה הגדול משערי תשובה, הוא אומר לך, מי זה אוהב השם? תקשיבו טוב. ועניין שונא השם, ככה הוא אומר, אנחנו חושבים, אלה, קפלן, שמפלן, תקשיבו טוב מה הוא אומר פה, עכשיו אתם, אולי בעזרת השם אנחנו נתחזק בזה. ועניין שונא השם, שערי תשובה, שער ג' עוד קוף סמך. ועניין שונא השם נמצא לפעמים גם באנשים שעושים את המצוות, ונזרים מכל עבירה במעשה ולשון, ואם נפשם רעה בקרב ליבם יקשה להם, כאשר יראו את חבריהם עוסקים בתורה. שמעתם? הם רואים עכשיו אנשים שלומדים תורה, כואב לו הלב, בונה, אבל אתה דתי. איך אתה יכול להיות? אתה עם כיפה. איך אתה יכול להיות שאתה לא אוהב מישהו שיושב ולומד תורה? זה לא הגיוני. אומר, ויירא בעיניהם, בהיות בני אדם עובדים את השם ויראים מלפניו, כאשר תאמר על האיש ההוא, לא אכפות שיכבדו בני אדם את המלך שיעבדו, כי הוא שונא את הקדוש ברוך הוא. שמעתם? כואב לו שיושבים ולומדים תורה, את מי הוא שונא? אומר השערי תשובה. את השם. למה? וכן האנשים אשר עיניהם צרה בכבוד תלמידי חכמים הישרים והצדיקים ושונא עטרת תפארתם, או עירה לבבם, עדיהם תעתם, אומר, ויאמר השם אל שמואל, שמע בכל העם, לכל אשר יאמרו אליך, כי לא אותך מה עשו. הם לא שהם לא אוהבים את התלמידי חכמים, הם לא, זה שהם לא אוהבים אותם זה ברור. כי מה? כי אותי מה עשו ממלוך עליהם. אתה יודע את מי הם לא אוהבים? אליעזר צדיק? את השם. למה? כי קודם כל זמן שיש את עבודת השם בעולם, ואנשים לומדים תורה, והתלמידי חכמים שהם לומדים תורה בהדרת קודש עירתו, ירבו מאוד עבדה ועיריו. בוא נה, הוא יושב לומד תורה, הוא מרבה את הכבוד של הקדוש ברוך הוא בעולם. מה אתה רוצה ממנו? הוא יושב ולומד תורה, הוא מרבה את כבוד השם. ואתה שונא אותו שהוא לומד תורה, אתה לא שונא אותו, אתה שונא את השם יתברך. ככה אומר השערי תשובה. אתה יודעים כאן מה זה נכתב? לפני 1,000 שנה. ועל מי הוא מדבר? מי דיבר על אנשים שלא שומרי תורה ומצוות? מה אין נפשך מישהו שלא שומר תורה ומצוות? מה זה בכלל שייך אליו? זה לא שייך אליו. הוא מדבר פה על אנשים ששומרי תורה ומצוות עם כיפה, עם זקן אולי, שהוא אומר לך, קומו, אתם כל יום שיושבים לומדים. אתה לא ששונא אותם, הוא אומר. מי אתה שונא? את הקדוש ברוך הוא. כי כל פעם שהוא יושב ולומד גמרא, ולומד הלכה, ולומד שולחן ערוך, ובית יוסף, הוא מגדיל את כבוד השם בעולם. ומה אתה אומר? קום, קום מהכיסא, קום. אומר השערי תשובה, אתה יודע את מי הוא לא אוהב? הוא לא אוהב אותם, אותם בסדר. כי אותי מה עשו ממלוך עליהם? אותי הם מועסים. הוא לא רוצה שיהיה את הכבוד שלי בעולם. זה מה שאומר השערי תשובה. אתם לא יודעים מה זה בן אדם שיש לו עין צרה. אתם לא יודעים איזה מחלה זאת. אומרת הגמרא בא במציא דף קוף זין, והסיר השם ממך כל חולי, אמר רב זו עין, כל חולי, דבר, אומר רשי, דבר שכל החלויים תלויים בו, וזו עין רע. אתה יודע למה אתה נהיה חולה? אתה יודע למה לא הולך לך? כי אתה מסתכל על מישהו בעין לא טובה. אתה יודע למה אתה לא מצליח להתפרנס בכבוד? כי כל הזמן העיניים שלך בבית של אנשים אחרים. אשתך אומרת לך, שמעת? רבקה עברה דירה. איזה רבקה? רבקה חברה שלי. מה זה? אין להם כלום, העניים האלה. איך הם עברו דירה?
בעלה אינסטלטור, הוא לא מרוויח כלום וזה. וואלה, אני לא יודעת וזה, אבל... עשה אותו גנב את האינסטלטור! פרגן, עבר לדירה יותר טובה, בשכונה יותר טובה. מי ייתן בקרוב, בעזרת השם, על התלמידים שלנו, על ה... סליחה, על הילדים שלנו, מי ייתן בקרוב על הילדים שלנו. ככה אתה צריך להיות. פרגן! לא זוכר מי זה היה, כי מדומני הרב שח. הוא ליווה את הבת שלו לחתונה. הוא ליווה אותה בחופה. הוא לא הפסיק לבכות עכשיו. רב שח בוכה, גדול הדור, הוא באמת. זה לא הגיוני. זה מישהו שכל היום הראש שלו אחוז בתוך התורה. מה אתה מתרגש? אין, זה, האנשים האלה אמנם הם נראים לך פה, אבל הראש שלהם הוא בשמיים. הראש שלהם לא פה. ראו אותו בוכה. אז בא אליו אחד התלמידים הקרובים, אמרו לו, הרב, למה אתה בוכה? אמר להם, אני זכיתי, ככה הוא אמר, אני זכיתי ללוות את הבת שלי לחתונה, אבל השכן שלי, מסכן, הבת שלו, בגלל זה אתה בוכה, הבת שלו, כבר, היא רווקה כבר 15 שנה, מסכן, עליו הוא בוכה! במה, ביום שהוא הכי צריך לשמוח. זה צורה של יהודי. אני שמח שאתה שמח, וכואב לי שכואב לך. וכואב לי שכואב לך. רבי אלימלך מליז'נסק היה גדול הגדולים, ענק שבענקיים, אח של רבי זושה מנפולי. הם הולכים עושים גלויות, לקחת על עצמם עוד איסורים על עם ישראל. יום אחד הוא חוזר לעיר שלו, לאליז'נסק. אז באו אליו, אמרו לו הרב, באו אליו איזה כמה אנשים, אמרו לו הרב, אנחנו לא יודעים איך להגיד לך את זה, מה קרה? אנחנו לא יודעים איך לבשר לרב, אסור לבשר בשורות רעות כאלה, מה קרה? הבן שלך נפטר. הבן שלך, הקטן בן 6, נפטר. ישב, בכה, קרה חולצתו, ישב, בכה. הלכו. ידרוף כהנים של הלוויה כבר, התחילו זה, התחילו פה, התחילו שם, כבר הגיעו מנחמים! הגיעו כבר כל מיני אנשים מנחם. פתאום באו אליו, מה אמרו לו? הרב, זה לא הבן שלך, זה סליחה, אנחנו התבלבלנו, מחילה. מה, זה לא הבן שלי? פתאום הוא התחיל לפקוט יותר מאשר הוא בכה מקודם. מה הרב, אמרנו לך שזה לא הבן שלך. מה, למה אתה ככה? אמר, היה לי רגע בלב... קטן של שמחה שזה לא הבן שלי שנפטר. אבל זה בן של מי? של יהודי אחר. ואני לרגע, שנייה למעיט השנייה, שמחתי שזה לא הבן שלי. שנייה! ושזה בן של מישהו אחר? אני כנראה לא מתאים לפה עכשיו. הלך לעוד גלות. אני לא יכול להיות בעיירה הזאת. אני לא מתאים. אם עכשיו אני חזרתי וזה מה שאני... אין, זה לא... אני הולך. אתם לא יודעים מה זה אצל השם יתברך, אני אומר לכם את זה רבותיי. באמת, באמת, באמת שאני משתדל להעביר לכם את זה בצורה שאני הכי חושב שאולי אפשר לבוא ולדבר אותה. עין טובה של יהודי, עין טובה של בן אדם. לקדוש ברוך הוא זה שווה הכל. שחד ושלום יש לו, מי שיש לו עין צרה, אוי ואבוי. אוי ואבוי. אומרת התורה, לא יבוא עמוני, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. גם דור עשירי לא יבוא להם בקהל השם עד עולם. למה? למה הקדוש ברוך הוא? יחמיר איתם. עם עמון ומואב. פתאום השם אומר את זה, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם עד עולם. בחיים. לא, למה? בוא תקשיב למה. שמעת את התשובה? יפה, על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ומים, בדרך בצאתכם מצרים, ועל אשר שכר עליך, את מי? את בלעם בן בעור. אתה יודע למה אני לא רוצה אותם? לא בגלל שהם לא נראים לי טוב, או בגלל שהם זה. אחד, הם לא מכניסים אורחים. ומי שלא מכניס אורחים יש לו צרות עין. ושתיים, הוא סוחר עליך מישהו לקלל אותך, שהוא מה בעצמו? הוא בעצמו צר עין. אתה לא תהיה בעם שלי לעולם. אפילו דור עשירי לא יהיה. למה? בן אדם שהוא צר עין לא רוצה אותו בקרבה שלי. לא מעוניין שהוא יהיה בדרך שלי. באף מקום, בשום דבר. ואומרת המשנה באבות, רבי יהושע אומר, עין הרע ויצר הרע ושנאת הבריות, מוציאים את האדם מן העולם.
דו לכם, בן אדם שלא נהנה ממה שהקדוש ברוך הוא חנן אותו, ומסתכל על חבר שלו, על מה שהקדוש ברוך הוא נתן לו, אני אומר לכם שהחיים שלו אף פעם לא יהיו חיים באמת. מי שלא נהנה ממה שהקדוש ברוך הוא חנן אותו ונתן לו, לא יהיו לו חיים טובים אף פעם. אם הוא מסתכל רק על חבר שלו. והיום יש לא מעט נשים שמסתכלות על כל מיני אושיות באינסטגרם, ובאות ממורמרות לבעל שלהם, ממורמרות, מתמרמרות, ואם לא באות אליו, הן ממורמרות בלב ובנשמה. איך יש לה, ואיך היא ככה, ואיך היא ככה, ואיך היא זה? את יודעת מה היא עברה? את יודעת איפה היא היום? את רואה 15 שניות, 20 שניות, 6 דקות מהיום שלה באיזה סטורי, ואת חושבת שהיא על גג העולם. למה? אתה מסתכל בחיים של מישהו אחר. לעולם לא יהיו לך חיים טובים. ועל זה אומר רבי נחמן, זה מעשה שלו וזה מעשה שלי. ולמה לנו לדבר מאחרים? כל אחד יש לו את המעשה שלו, חביבי, עודד אהוב שלי. כל אחד יש לו את החבילה שלו, זה מה שאומר רבי נחמן. כל אחד יש לו את המעשה שלו, אף פעם לדבר באחרים. מה זה ייתן לך אם דיברת עליו? רק פתחת על עצמך דבר הרבה יותר גרוע. ועוד יש אנשים שמדברים על עבודת השם של אנשים אחרים. אומר הגאון מווילנה, מי שמדבר על עבודת השם של חבר שלו, הוא פגום בעצמו. מי שמדבר על עבודת השם של החבר שלו, שימו לב מה הוא אומר, אתה פגום בעבודת השם שלך. כי אם משה רבנו, שכתוב עליו שהוא טוביין, הוא יבורך. למה? הוא אף פעם לא ראה פגמים בעם ישראל. וגם שהוא ראה, למי הוא הלך לבכות? למי זה היה? לקדוש ברוך הוא. למה ראות על העם הזה, חטאם הזה חטאה גדולה, תמחה להם, אל תעשה להם ככה, בבקשה, זה עם שלך, זה עם שלי, מתחנן אליך. גם שהוא ראה אותם עובדים את העגל, הוא אמר להם משהו? מה התורה אומרת? הוא אמר להם משהו? כלום. שברת לוחות. הוא אמר משהו אבל? לא. אומר רבי נחמן מברסלב, עצם העובדה שהוא לא הוכיח אותם, והוא לא אמר להם כלום בשעת ריתך דעבירה, מזה הם חזרו בתשובה. כך אומרת הגמרא במסכת עבודה זרה דף ד', שהם חזרו בתשובה רק כי משה רבנו לא הוכיח אותם, ככה אומר רבי נחמן מברסלב. זה בהדרשה האחרונה של ספר דברים, שהוא עמד חודש שלם והוא דיבר איתם קשה, אבל לפני זה הוא לא אמר להם כלום. שהוא ראה אותם, הוא אמר להם משהו? לא. נגמר הסיפור. תגיד להם, אתה לא מתביישי, אני שמה? להבדיל מאף עבדי הבדלות, אבק דאבק של הרגליים שלו. אתה לא מתביישים, עכשיו קיבלתם את התורה, אתם לא מתביישים, מה אני, מי מילה לא מדבר. למה? טוב היינו. תדעו לכם, אומרת המשנה, אומרת הגמרא במסכת סוטה, מי שנותן עיניו במה שלו, שלו. מה ששלו לוקחים לו. ומה שהוא רצה ליהנות, לא ייהנה מזה אף פעם. כי מה שביקש לו נתנו לו, ומה שרצה, לוקחים ממנו. מה ששלו לוקחים ממנו. שמעתם פעם דבר כזה? אומרת המשנה, אומרת הגמרא במסכת סוטה, על מי זה נאמר? על האישה הסוטה. היא רצתה גבר אחר, נכון? מה שהיא רצתה, היא לא תקבל. ומה שיש לה, לוקחים לה. ככה זה עובד גם עם כל בן אדם. אם אתה חס ושלום תהיה בן אדם שמסתכל על אנשים אחרים, אתה מחריב לעצמך את החיים. שנאמר, מהרסייך ומחריבייך, ממך יצאו. ממך זה יוצא הארץ והחורבן לחיים שלך. ממך זה יוצא הארץ והחורבן לחיים שלך. כי מהרסייך ומחריבייך, ממך יצאו. למה? אתה מסתכל לא טוב על אנשים. תסתכל טוב על אנשים, תכבד כל אדם באשר הוא, יהיה לך טוב בחיים. טוב היינו, תמיד יהיה מבורך. ואמר להם רבי יוחנן בן זכאי במשנה באבות, צורו! איזה דרך רעה שילך באדם? מי זה? שיתרחק ממנה האדם. רבי אליעזר אומר, עין רע. רבי יהושע אומר, חבר רע. רבי יוסי אומר, שכן רע. וכולם זה אחד. תראו מה הוא אומר פה. תפארת ישראל אומר, רבי אליעזר אומר, עין טובה במשנה שלפני, שבטובת מידתו מסתפק במעט שיש לו ושמח בהצלחת חברו. מי זה בן אדם שהוא טוב עין?
מסתפק במה שיש לי, ושהוא מצליח, אני שמח. ואינו מקנה, ואינו דואג, ואינו כועס. דכל אלה מחלישים כוח הזיכרון. תראו לכם, אנשים שיש להם עין צרה, ועין לא טובה חס ושלום, ועין רעה, זה אנשים שעשית להם טובה, הם ישכחו לך את זה. זה אנשים שהם גם בדרך כלל, זה הולך ביחד עם כפיות טובה. ואם זה הולך ביחד עם כפיות טובה, תדע לך, מה שעשית, הוא שכח. מה שעשית בשבילו, הוא בוודאי שכח. תראו, בסיום השיעור אני אגיד לכם איזה משהו. היה אחד שקראו לו הפליט. מי זה הפליט? אוג מלך הבשן. תגידו לי, יש לי שאלה, כמה שנים יש הבדל, יש זמן בין אברהם אבינו למשה רבנו? פחות אלף שנה, נכון? אם אוג זה הפליט, איך הוא יצליח להחזיק אלף שנה? זה הרי לא הגיוני, נכון? יש פה משהו לא הגיוני. אתם יודעים מה אומר האדמו"ר מימון קטש? למה הוא החזיק ככה הרבה זמן? אתם יודעים מה הוא יעשה לאנשים? מפרגן להם. נותן להם מילה טובה. למה? היה בא לשרה אמנו, היה אומר לה, שרה, אין עליכם, עד ואברהם, מחזיקים את הדור. הכי צדיקים שיש. אבל בסוף הוא גם לא עלינו, הוא נפטר מן העולם. למה? כי מה קרה? כי מי הרג אותו? משה רבנו. למה? טוב עין. משה רבנו היה טוב עין. ואומר האדמו"ר מימון קדש, תדע לך, שעל כל מילה טובה הוא גם נותן הקיצה. אמר, אתם מחזיקים את הדור, כן. אברהם, אתה כאייל תהרוג על פלגי מים אתה. רבי אברהם. אבל אין לכם ילדים. היה גם עוקץ אותם. בגלל זה בן אדם לא יכול להצליח אף פעם. אתה מפרגן? תפרגן עד הסוף. ואף פעם אל תסתכל על מה שיש לחבר שלך. כי אומרת הגמרא, בשמך יקראו לך, במקומך יושיבוך, ואת שלך ייתנו לך. שאין אדם נוגע במוכן לחברו, כי אם לא, נימה. מה שמגיע לך, לך, לי, אתה תקבל. אל תדאג. אף פעם אל תסתכל במה שחבר שלך. לא, מה, אני עבדתי להיות מנהל, אני עבדתי להיות זה, למה הוא קיבל ואני לא, ולמה היא קיבלה, אני גם רוצה להיות כזאת וזה. בשמך יקראו לך, את שלך ייתנו לך. מה אתה דואג? במקומך יושיבוך. הקדוש ברוך הוא יודע לסדר לכל בן אדם את המקום שלו. היה רב אחד, ראש ישיבת בית אל, הרב גדליה חיון. הוא חי לפני יותר מ-250 שנה. ראש ישיבה גדול. והוא היה, כל מה שהוא היה מתפלל לקדוש ברוך הוא היה מתקיים. לא היה משהו שלא היה מתקיים, הכל היה מתקיים אצלו. משהו מפליא הבן אדם הזה. ראש ישיבת בית אל, תקשיבו טוב. יום אחד הם קיבלו לישיבה שלהם איזה אחד, איזה שמש כזה, שהוא יכין להם תה. הוא היה עובר בין כולם, שכולם ישבו לומדים, מה אתה רוצה תה, מה אתה רוצה קפה, מה אתה רוצה תה, אתה רוצה קפה וזה. מי שלמד פעם, בעזרת השם שכולם פה ילמדו, הם היו יושבים ולומדים סוגיות בענייני של קבלה. זה יותר גרוע כאילו זה יותר גרוע במובן הטוב מסוגיות בשס. זה הרבה יותר, הרבה יותר חזק. כי למה אריה הקדוש כתב בשאר הכוונות ככה, ופרי עץ חיים ככה, ובזה ככה, ואתה מנסה לחבר את הסוגיה ואתה לא מצליח. הם היו עוברים, כותבים את השאלות, בבוקר הראש ישיבה היה קם, היה מקבל את כל התשובות על דף. ככה כל יום, הולך, חוזר, הולך, חוזר, הולך, חוזר, ככה. יום אחד הוא אמר, אני רוצה לראות מי זה. מי זה הבן אדם הזה שכותב לי את כל התשובות? הוא התחבא בלילה. וראה שזה אותו הבחור הזה שהוא מוזק את התה. הבחור התימני הזה שעובר בין כולם ומוזק את התה. ומשתכל, אמר לו, זה אתה! זה אתה! שלום הקטן, זה אתה! שלום מזרחי שרבי, הרשש הקדוש, אמר לו, אתה תהיה ראש הישיבה מהיום. אתה, הוריד את הגלימה, שם עליו כזה מוח חריף, ואתה נותן, ואנחנו נותנים לך להכין לנו תה, זה בושה! קדימה, ולא רק זה, אתה תתחתן גם עם הבת שלי. וככה היה. הרשש הקדוש, למה? כי היו אנשים שלא היה אכפת להם, לא דאגו לכבוד של עצמם. והכי מעציב את הקדוש ברוך הוא אנשים שיש להם רוע בלב.
וירא אדוני כי רבה רעת האדם בארץ וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום. ואז מה כתוב? וינחם אדוני כי עשה את האדם בארץ ויתייצב ליבו. אתה יודע מה הכי כואב לקדוש ברוך הוא? שיש בן אדם שיש לו שחור בלב ובנשמה ורע לו, ולא רק שרע לו, גם אומר אנשים אחרים. כי מי שהוא צר עין, הוא לא משאיר את השחור רק אצל עצמו. הוא רוצה לבוא ולתת את זה גם לעוד אנשים, ומעביר הלאה את המרמור. אם זה האישה לבעלה, אם זה הבעל האישה. לזה אני אומר לכם, השיעור הזה. תיקחו על עצמכם, תיקחו על עצמכם. שיהיה לכם עין טובה. אין לכם, אין לבני המשפחה. אין לחברים, אין לאנשי הבית כנסת. לפעמים אנשים צעירים, חדשים שמגיעים. רוצים להתחזק. רוצים רגע איזה משהו. תקדמו אותם, תנו להם לשבת, תנו להם באמת. יום אחד היה איזה אצלנו איזה מישהו. השם ירחם. אני אומר לכם, בחור מתוק, צעיר, בן 19, התחזק. אז שהתחזק, אז הוא התחיל גם לקרוא, גם את הקורבנות בבוקר, גם יהודו, נתנו לו קצת סוף התפילה, קצת זה. יום אחד הוא אמר בתפילה, במקום תגלנה בנות יהודה, הוא אמר תגלנה בנות יהודה. קם אחד מראשי העם של הבית הכנסת, אמר לו, לא תגלנה יתומתום, תגלנה. זה הלבנת פנים דאורייתא. שמעתם מה אמרתי לכם? שמישהו מתקן מישהו על משהו ליד אנשים ומבייש אותו, זה הלבנת פנים דאורייתא. למה? הללויה, הוא לא מוציא אותך. אתה צריך לקרוא גם. סוף התפילה, מי קבל השם ולפני, אתה גם צריך לקרוא. אשרי יושב ביתך, אתה גם צריך לקרוא. ברוך שאמר, אתה גם צריך לקרוא. עודו, קורבנות, גם אתה צריך לקרוא. הוא לא מוציא אותך ידי חובה אף פעם. אז למה אתה מתקן אותו בצורה כזאת? אתה רוצה לתקן אותו? קח אותו אחרי התפילה, תראה לו בלי שאף אחד ידע. מה אתה מלבין את פניו ברבים? יורד לגיהנום ולא עולה מי שמלבין את פני חברו. למה אתה ככה לבן אדם? למה אתה מבייש אותו? אז הוא טעה, הוא אמר תגלנה, התפלק לו במקום תגלנה, הוא לא קרא את... אז לא קרה כלום! הוא לא מוציא אותך ידי חובה! וגם מי שמוציא אותך ידי חובה אסור לך להעיר לו בצורה שהיא רפתנית. יהיה סומך בשביל זה. צריך להיות אנשים, אתה בעל צורה, אתה עם כיפה, אל תהיה דואג אחי תופל, בלעם, אל תהיה כזה, שהם היו בעלי תורה ואין להם חלק עולם הבא. אתה יודע למה הם לא היו מהירים פנים לאנשים ועל להם עין טובה על בני אדם? קהל קדוש, אני רוצה להגיד לכם, שבאמת, באמת, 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 הקדוש ברוך הוא יסייע בעדנו להעלות את הנשמה הקדושה של אמא של עודד בעזרת השם, שכל דברי התורה שדיברנו אותם זה לעילוי נשמתה של סטלה, אסתר בת ריה ומיכאל זכרון לברכה. רוח השם תניחנה בגן עדן, שאני מקווה שבשיעור הזה עשינו לה את המקסימום של הנחת רוח הכי גדולה שיש. אני מקווה מאוד, וברשות הרב, אף שהוא לא כאן, כבודו כאן, שהשם יתברך ישמור אתכם. ואם זה, הבנתי שיש עכשיו עוד איזה אירוע, ועכשיו גם כולם עוד צריכים ללכת, הייתי בא וממשיך, יש לי פה עוד להמשיך. אבל באתי בתמציתיות כזאת, להעביר לכם מסר אחד וברור. תהיו אנשים שיש להם עין טובה לאנשים שסביבם. כי הקדוש ברוך הוא לא שוכח בן אדם שיש לו עין טובה על בן אדם. שמשה רבנו נזכר לדורות, למה היה לו עין טובה על עם ישראל? הוא אף פעם לא ראה באף אחד, פסול. וכשאתה רואה פסול במישהו, אומר הבעל שם טוב, מי פסול? אתה פסול. תחפש בעצמך. אתה רואה מישהו שהוא מסתכל על נשים. זה כאילו אתה, יכול להיות שגם אתה מסתכל על נשים. יכול להיות שגם אתה. אתה רואה מישהו, תראה איך הוא מדבר בבית כנסת. גם אתה אולי מדבר קצת בבית כנסת. תבדוק את עצמך. כל התפילה, הוא לא מתפלל, הוא עושה תשתוק. תבוא לבית כנסת, תתפלל כמו בן אדם, תלך. אבל שיהיה לך עין טובה על מי? על חבר שלך. כף זכות זה משהו אחר, זה שיעור אחר שלי.
אבל בעזרת השם, אני מקווה שאף אחד פה, חד ושלום, הוא לא נפגע ממני. אני לא באתי לבוא ולפגוע פה באף אחד. אבל מי שנפגע, אומר הרב שלי, אני מקווה שפגעתי בו, בול. למה? זה סימן שהשיעור הזה נגע לך בלב, במקום הנכון. שיהיה לך עין טובה על חבר שלך. שיהיה לך עין טובה על אשתך. שתפרגן לה במקומות הנכונים. שגם אם באת הביתה ואין אוכל, אין אוכל! סטוק, אז תזמין משהו. אז תכין אתה! אז תעשה איזה משהו, איזה דוגמה טובה אתה נותן לילדים שלך, מה הם יראו. זה הכי חשוב, זה הדברים האלה הם הכי חשובים. עין טובה אצל הקדוש ברוך הוא, זה הדרך של התורה הכי גדולה שיש. בינינו לבין הרב לתלמידים שלו. כי אומר ספר שערי אפרים, שהכרוז בשמיים ששמע הבן של רבי יהושע בן לוי, רב יוסף, שהוא שמע אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. אומר השער אפרים, נכון, תלמודו בידו. אבל מה עם תלמידו? תלמידו גם בידו צריך להיות. אשריך שהיית תלמיד חכם, אשריך שהיית אבא מוצלח. אבל איפה? משה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה למי? ליהושע. התורה עוברת מדור לדור. גם החינוך שלך בבית עובר ממה? מדור לדור. מה אתה מראה לילד שלך? שהיית מספר אחת בסוני? נו, אז מה אם היית מספר אחת בסוני? אבל מה אחרי זה בחיים? מה אתה מעביר לו? מה אתה משריש לו? אומרת הגמרא, שגדול הנביאים, משה רבנו, בא לקדוש ברוך הוא, אומר לו, אבא, מי ממשיך אותי? נכון הילדים שלי? מה הוא אומר לו? יהושע. אומר לו, אבל הילדים שלי, פרחי כהונה, כולם תותחי על, תלמידי חכמים. התורה לא עוברת בירושה. התורה עוברת במסירות נפש. ויהושע, נער לא ימיש, מתוך האוהל. הוא למד תורה, היה איתך ביחד, הוא חיכה לך בהר סיני, הראשון למטה, הוא היה איתך לאורך כל הדרך, יהושע ממשיך. לפחות יש מישהו שממשיך אותי, מה שאני דיברתי, ואחרי זה התורה הועברה לשאר ישראל. ככה זה גם בבית שלנו. תשריש שורשים טובים, יהיה למי להעביר הלאה. אתם יודעים, אני אמרתי את זה בכמה שיבות לא עלינו, וגם בכמה הזכרות. תחשוב מי יגיד לך קדיש. תחשוב על זה רגע. יש מישהו שיגיד עליך קדיש שאתה לא תהיה פה? לימדת מישהו את הבן שלך, קראת אותו איתך לבית כנסת, או שלקחת אותו רק למשחקים של מכבי? קח אותו איתך, תראה לו מה זה בית כנסת. לא בכוח, קום, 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 הולכים לתפילה, קום. לא, באהבה ובחיבה, שיהיה מי שימשיך אותך, יש מי שיגיד עליך קדיש, יש מי שממשיך את הדרך של החיים שלך, לא רק את השם שלך, גם אותך ואת הדרך שלך ואת החינוך שלך ואת מה שהראית בבית, הדברים הטובים כמובן, יש מי שימשיך אותך, תעבוד על זה. ואיך עושים את זה? עם עין טובה ודרך טובה. מי ייתן והשם יתברך, יהיה השיעור הזה מגנה וצינה על כל עם ישראל בעזרת השם, ועל כל חיילי צה"ל וכוחות הביטחון, ביבשה, באוויר ובים, ומי ייתן ושהשם יתברך, הוא ישיב במהרה את כל החטופים, במהרה בימינו, בריאים, בגופם, רוחם ונפשם, אמן ואמן. הקדוש מי שירצה להזמין פה שיעור תורה, אפשר לעשות את זה בטלפון שאני אתן אותו מיד, 052-977-1033, 052-977-1033. הקדוש, תודה רבה לכם, עודד אהוב שלי יקר, אני אוהב אותך אהבה גדולה. מי ייתן ואנחנו תמיד נבוא לפה בשמחות טובות. ובישועות ובנחמות, ובעזרת השם שתזמין אותנו רק לדברים טובים, בעגלה ובזמן קריב. קהל קדוש, תודה רבה לכם שהקשבתם לי ונשארתם ושמעתם אותי. מי ייתן ויהיה פה רק תמיד אהבה ושלום ואחדות ואחווה בבית כנסת הזה, מעתה ועד עולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. ותקדש מרבה. אמן.